אוקיי חברים, אני נמצאת עכשיו בטוקיו באזור שנקרא ריפונגי. אני נמצאת בריפונגי הילס ובתוך בית קפה של סיילמון. אז לבית קפה קוראים צ'יבי אוסה, אם אני לא טועה, צ'יבי אוסה כזה. ויש פה תפריט מושלם של סיילמון. אני הזמנתי את ההמבורגר וכינוח, הזמנתי את גלונה ואת החתולה, זה מה שהזמנתי לכינוח ומשקה מיוחד. אז הייתי צריכה לחכות לתור ארוך בשביל לאכול במקום הזה, ואני כל כך מתרגשת להראות לכם. מקווה שתהנו. לא מוזר, מה זה?
עדיין לא מזהה מה זה. תותים. אני אוכלת לה את האוזן. טעים מאוד. אז קוראים לה לונה, אבל ביפן מבטאים אותה בתור רונה, אם אני לא טועה. זה קצת קשה להם עם ה-R ו-L. ים, ים, ים. עשו כל מיני נשנושים, מצאתי כמעט את כל הדמויות, רק חסר לי אחת, אני אגיד לך רגע מי זאת, זה כל הטעמים. כמה מהנשנושים האלה זה אותו טעם, פשוט דמות אחרת, אבל רציתי רק להראות לכם מה יש לי. יש לי אותה, ואת זאתי, ועוד אחד, שני דמויות. זה אותה דמות, ופשוט עושה כזה כמה אחר, ואני אקרא לכם כמה צריך.